כולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, שאלה היא די פשוטה. אם הכל טוב, איך זה שיש רע? או במילים אחרות, אם באמת הכל אחד והכל טוב, אז איך זה שיש רע? יש פה כל מיני עומקים בשאלה, אבל ניתן פרספקטיבה מסוימת. יש לשאלה הזאת מספר תשובות. קודם כל, המזל הגדול הוא שלא הכל טוב. מה זאת אומרת? ואני אסביר, כי יש פה, אני מתכוון למשהו מאוד ספציפי. כאשר אני אומר שהכל טוב, אני לא מתכוון להגיד שהכל טוב, מה שהאדם מתכוון טוב. כי אם המציאות שלנו כולה הייתה מה שנקרא אצל האדם טוב, המצב היה מאוד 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 גרוע. כי בעולם שלנו יש גם טוב וגם רע. ומי שיתבונן בעין אמיתית על המציאות, יראה שגם מה שנקרא טוב, גם הדברים הטובים שיש במציאות, הם לא טובים טובים. כי גם כאשר כבר יש לך דבר טוב, הטוב הוא אף פעם לא בשלמות. גם כאשר יש לאדם דבר טוב, אף על פי כן הטוב הזה הוא אף פעם לא בשלמות. כל הדברים הטובים שיש בעולם, הם אף פעם לא בשלמות אמיתית. כי תמיד האדם מרגיש שחסר לו משהו. וגם אם האדם יגיע למצב שבו יגיד הכל טוב לי, יש לי את כל מה שאני רוצה, תמיד הוא ירגיש שחסר לו משהו. ולכן, לומר שבמציאות שלנו הכל טוב, ולהתכוון לכך, שבמציאות שלנו הכל טוב, מה שנקרא טוב אצל בני אדם, זה מצב מאוד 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 חמור, כי מצב מאוד גרוע. זאת אומרת, אם המציאות שלנו הייתה באמת כולה טוב מהטוב של מה שאנשים מתכוונים אליו, אז המציאות הייתה מאוד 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 גרועה. וכשאני אומר שהמציאות שהיא כולה טובה, אני בעצם מתכוון למשהו אחר לגמרי. אני מתכוון לפרספקטיבה שהיא נמצאת לפני הטוב והרע, מקום שהוא שונה מחוויה של יש לי ואני רוצה, או אין לי ורע לי. ויש מקום שהוא לפני הטוב והרע, מקום שהוא מה שנקרא אחדות, סוג של תחושה של שלמות, סוג של היעדר רצון, משהו שהוא טוב אמיתי. מה זה נקרא טוב אמיתי? טוב אמיתי פירושו טוב שאתה לא רוצה להרגיש יותר טוב. זה כל כך טוב שאתה חווה שלמות אמיתית עם מה שיש, בלי שתרצה להרגיש יותר טוב. ו... בעצם מה הייתה השאלה? השאלה הייתה, אם הכל טוב, אז איך זה שיש רע? התשובה היא שאנחנו מדברים על טוב מסוג אחר. זה לא מדובר על הטוב החיצוני, מה שנקרא טוב, כי גם הטוב הזה הוא לא באמת טוב. המזל הגדול שלנו שהמציאות היא לא טובה רק מה שנקרא טוב. יש טוב אחר פנימי יותר, שאליו האדם יכול או צריך להגיע אם הוא רוצה, ושהוא כל כך טוב, עד כדי כך שגם את הדבר הרע הגדול ביותר, גם אותו הוא הופך לטוב. אבל הוא לא הופך אותו לטוב רע, שהוא נמצא בקצה השני של הרע. הוא הופך אותו לטוב פנימי, שהוא יותר טוב מהטוב ויותר טוב מהרע. הוא כל כך טוב שגם הטוב לידו לא נחשב, גם הטוב לידו נחשב רע, וגם הרע לידו נחשב טוב. זאת אומרת, יש דבר טוב כל כך גדול, שלידו גם הדבר הכי טוב בעולם זה נחשב דבר רע. ויש טוב כל כך גדול, שלידו גם הדבר הכי רע בעולם זה נחשב לדבר טוב. זאת אומרת שיש טוב פנימי שנובע מתוך האדם עצמו, מתוכו, שהוא חווה טוב פנימי, שהטוב הזה מכיל בתוכו את הטוב ואת הרע, שכבר הוא לא, האדם שחווה טוב פנימי, הוא כבר לא יכול להרגיש טוב בדברים חיצוניים, כי הטוב האמיתי הוא כל כך גדול, שליהנות מדברים חיצוניים באופן אמיתי, זאת אומרת, אפשר ליהנות מהם, אבל באמת ליהנות מהם זה אי אפשר, כי אחרי שאתה רגיל לטוב כל כך גדול, ויש לך דבר כל כך גדול, אתה כבר לא יכול באמת לחשוב על דבר כל כך, שיש בו חסרונות, לחשוב שהוא דבר טוב. בקיצור, בשורה התחתונה, השאלה היא הייתה, אם הכל טוב, איך זה שיש רע? והתשובה היא שאף אחד לא אמר שהכל טוב, ההפך של הרע. כי יש טוב ויש רע. אבל יש טוב אחר פנימי יותר, שהוא הרבה יותר גדול מהטוב, הרבה יותר גדול מהרע, והוא משהו אחר לגמרי, ואליו צריך האדם להגיע. זה דבר ראשון. דבר שני, עכשיו נחזור על השאלה עוד פעם. אם הכל טוב, איך זה שיש רע? והתשובה היא שמצד האמת, האדם צריך לחפש את האמת, ולחפש את האמת פירושו, לא להאמין שהכל טוב. אם המציאות טובה, בן אדם משהו צריך לעשות, זה פשוט לחקור ולחפש את האמת. האם המציאות שלנו כולה טובה? האם המציאות שלנו כולה רעה? או האם במציאות שלנו יש דברים טובים ויש דברים רעים? אבל האדם חייב להגיע למוחלטות. האדם חייב להגיע לתפיסת מציאות מוחלטת, שיהיה ברור לו באופן מוחלט. האם המציאות שלנו טובה באופן מוחלט? האם היא רעה באופן מוחלט? או שאולי
יהיה ברור לאדם באופן מוחלט שיש במציאות שלנו דבר, גם דברים טובים וגם דברים רעים. הכוונה היא למה? כי יש במציאות דברים טובים שאתה יכול להגיד אולי זה בכלל הכל רע, ויש במציאות דברים רעים שאתה יכול להגיד אולי זה בכלל הכל טוב, אולי חלק מהדברים טובים וחלק מהדברים רעים. ואף אחד לא באמת יודע האם כל המציאות הזאת היא טובה, האם כל המציאות הזאת היא רעה. אחד מההסברים אומר ש יש בעולם כוח, למה יש טוב בעולם? למה יש רע בעולם? אחד התירוצים אומר, יש רע בעולם כדי שתדע מה זה טוב. אם לא היה רע, לא היית יודע מה זה טוב. מה הסיבה שיש רע? כדי שתדע מה זה טוב, כדי שתדע להעריך את הטוב. ואני אגיד על אותו טיעון בדיוק הפוך. על אותו טיעון בדיוק אפשר להגיד הפוך. אפשר להגיד, אתה יודע למה יש טוב? כדי שתוכל לסבול. אני עכשיו מביא הסבר הפוך על התיאוריה שאומרת שהכל טוב והרע נוצר רק כדי שתבין מה זה טוב. התיאוריה ההפוכה שאפשר להציג זה אולי כל המציאות שלנו רעה, והסיבה שיש טוב זה רק כדי שתסבול. כי אם המציאות שלנו היה רק רע, אז לא היית יכול לסבול. לכן יש במציאות שלנו גם טוב כדי שתסבול. כי למה בן אדם סובל? בגלל שיש טוב. אם לא היה שום טוב בעולם, בן אדם לא היה רוצה להרגיש טוב כי אין דבר כזה טוב, אז המילה אולי מרגיש רע. זאת אומרת שאפשר להגיד שבכלל הטוב קיים כדי שתרגיש רע. מה שבעצם אני בא לומר, שהטיעון שאומר שיש רע כדי שתבין מה זה טוב, הוא נכון בדיוק כמו לומר שיש טוב כדי שתבין מה זה רע. ואפשר לומר, כמו שאפשר לומר שכל המציאות טובה והרע נוצר כדי שתבין את הטוב, אפשר להגיד שכל המציאות רעה והטוב נוצר כדי שתבין את הרע. למרות שמצד האמת יש יותר הסתברות לומר שהמציאות רעה והטוב קיים בשביל הרע, בשביל שתרגיש רע, כי מצד האמת רוב האנשים רוב הזמן מרגישים רע בצורה כלשהי. בכל מקרה, בשורה התחתונה, מה שאני בא לומר, השאלה הבסיסית הייתה, אם הכל טוב, איך זה שיש רע? והתשובה היא שאסור לאדם להאמין שהכל טוב. מותר לו לדעת שהכל טוב. אתה רוצה להרגיש טוב באמת? עליך לדעת מה האמת. כי אם המציאות שלנו טובה, גם אם אתה תפקטק בכך שהיא טובה, אם תחפש את האמת, אתה תגלה שהיא טובה, כי האמת לא תשתנה. זאת אומרת, נניח שכל המציאות שלנו טובה. הבן אדם ישאל, מי אמר שהמציאות שלנו טובה? אולי המציאות שלנו בכלל רעה? אולי הטוב בכלל קיים כדי לעשות רע? הבן אדם ישאל, לא יפחד לשאול. אסור לאדם לפחד לשאול שאלות. אסור. אתה לא בטוח שהכל טוב, תשאל, אולי הכל רע. אל תפחד, תשאל, מה אכפת לך לשאול? אם המציאות שלנו היא באמת טובה, אתה מבין, ואתה באמת תשאל, אתה בסוף תגיע לכך שהיא טובה. אבל אם המציאות שלנו רעה, עדיף שתדע שהיא רעה, מאשר שתחשוב שהיא טובה ותמשיך לקוות תקוות שווא לכך שיהיה לך טוב. בשורה התחתונה, מה שאני בא לומר, אם הכל טוב, איך זה שיש רע? התשובה היא פשוטה, עליך לבדוק האם באמת הכל טוב. זאת אומרת, אל תאמין שהכל טוב ותתחיל לשאול שאלות. או במילים אחרות, השאלה אכן במקומה. אבל השאלה לא צריכה להיות על מי שאומר לך הכל טוב, השאלה צריכה להיות על עצמך. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה אני חושב? בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הוא עצמו חושב? האם אתה חושב שהכל טוב? האם אתה חושב שהכל רע? תהיה אמיתי עם עצמך. ואל תפחד לשאול שאלות. בן אדם צריך להטיל ספק בהכל, ולהטיל ספק בהכל פירושו להיות מסוגל לשאול, אולי המציאות שלנו היא רעה באופן מוחלט. אולי המציאות שלנו יש בה גם דברים רעים וגם דברים טובים. אל תניח שום הנחות יסוד. אל תשתחווה לשום פרה קדושה. אין שום פרה קדושה, קח את כל הפרות למשחטה, תשחט אותם אחת אחת ותראה מי שיחזיק מעמד. בשורה התחתונה, האדם פשוט צריך לנסות לבדוק מה זה טוב, לבדוק מה זה רע, ולשאול את עצמו מי אמר שהדבר הזה טוב, מי אמר שהדבר הזה רע, ולנסות אחת ולתמיד לגלות האם המציאות שלנו היא רעה או המציאות שלנו היא טובה. האדם צריך לנסות להבין מה זה המהות של הטוב, מה זה המהות של הרע, ולנסות לחקור ולגלות האם המציאות טובה או רע. ורק אחרי שהאדם יגלה, הבשורה הטובה היא שגם אם תגלה שהכל רע וגם אם תגלה שהכל טוב וגם אם תגלה כל דבר אחר, תמיד יהיה לך טוב, כי הטוב מגיע מהמוחלטות, מההבנה המוחלטת. בן אדם שיבין שהכל רע באופן מוחלט, הוא ירגיש טוב, כי הוא לא ירצה יותר להרגיש טוב. ובן אדם שיבין שהכל טוב באופן מוחלט, גם הוא ירגיש טוב, כי הוא לא ירצה להרגיש יותר טוב, כי הכל טוב באופן מוחלט ואין רע, אז אתה גם לא יכול לפחד להרגיש רע. בין כך ובין כך, בן אדם צריך לחקור ולחפש את האמת עד שהוא יגיע לתשובה מוחלטת האם הכל טוב או הכל רע. והדרך של האדם לדעת האם הוא יגיע לתשובה או לא, זה רק כאשר תעלם לו השאלה. כי כל זמן שיש שאלה, זה אומר שעוד לא הגעת לנקודה הסופית. ועד רבה, אם יש לבן אדם שאלה אם הכל טוב ארצה שיש רע, מושלם, תמשיך לשאול את השאלה הזאת ותתחיל לשאול מי אמר בכלל שהכל טוב, אולי בכלל הכל רע, ותשאל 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 עד שתגיע לאמת מוחלטת כלשהי, ואז
השכל שלך יישר קו עם המציאות ויהיה לך טוב באמת, ושיהיה לכולם המשך יום טוב ומוחלט באמת. תודה.